אוקיי, תודה שחזרתם אלינו. אנחנו עכשיו רוצים להתעדכן עדיין בנושא הקורונה, במה שקורה באוסטרליה. דוקטור רן פורט, שהיה כבר אצלנו בתוכנית, כבר נמצאים בעצם בתוך השבוע השביעי לסגר הכללי, לא בכל אוסטרליה, אלא יותר במחוז ויקטוריה. אבל במקום שאני אספר על זה, בואו פשוט נעבור בשידור ישיר כרגע למלבורן ולדוקטור רן פורט שנמצא איתנו שם. שלום רן, מה שלומך? שלום רונן, מה אצלך? תשמע, אנחנו פה בקנדה, אצלנו בסדר, אתם כבר שישה או שבעה שבועות בבית, תעדכן אותי, מה קורה? טוב, אז בהתחלה המספרים פה היו מאוד גבוהים, לפני שבעה שבועות, הגיע לשיא של 750 ביום חולים, ואנחנו צריכים לדכא את המגמה הזאת בעזרת כמובן חבישת מסכות חובה, אסור לצאת מהבית אלא לארבע סיבות, שזה קניות, ספורט, טיפול במישהו או מקרה חירום, ועוצר לילי, ובשבועיים האחרונים, ובשבוע האחרון, המספרים ירדו עד למשהו כמו 150 נדבקים ביום, שזה מספרים טובים מאוד, אבל משברים אחרים פה צצים. מה שקורה זה שהממשלה המקומית במדינת ויקטוריה שבה אני נמצא, אני חייב להדגיש אגב שהסגר הוא רק באזור מדינת ויקטוריה, כלומר במלבורן רבתי. אז הממשלה רוצה פה להאריך את סמכויות החירום שלה בעוד שנה. ולפי החוקה של מדינת ויקטוריה מותר לה מקסימום שישה חודשים וזה כבר מסתיים בספטמבר. אז יש כאן מאומה גדולה על הסיפור הזה, כי האזרחים חוששים שבעצם ראש המדינה, דניאל אנדרוס, שהוא מהלייבור, בעצם מבקש לעצמו סמכויות יתר בצורה שהיא אפילו מסכנת את הדמוקרטיה. יש ויכוח גדול בעניין הזה. נשמע מוכר הוויכוח הזה. כי זה נשמע מוכר ממדינה במזרח תיכון. מדינה קטנה במזרח התיכון, כן. ששנינו מכירים טוב מאוד. כן, אבל חוץ מזה יש אופטימיות גדולה, כי באמת הצליחו לדכא בהצלחה די גדולה את המספרים. וגם הכלכלה מתחילה לאט לאט טיפה טיפה להתאושש, בעיקר בתחום של הבורסה, ובעיקר לאור העובדה שבחלקים אחרים של אוסטרליה ההדבקה היא מאוד נמוכה, המספרים לא מגיע ל-10 לפעמים או 0 בחלק מהחלקים של אוסטרליה. וחייבים גם לציין שמערכת הבריאות האוסטרלית היא משובחת ברמות, בעיקר בעניין של המהירות של התגובה, כמות הבדיקות האסטרונומית, 50 אלף בדיקות ביום. וואו. כן, מספרים, מספרי זיהום, זאת אומרת, וגם ההיענות של האזרחים היא מאוד גבוהה, ויש סוג של צייתנות אנגלוסקסית כזאת, שזה עוזר מאוד לדכא את המחלה. אבל עדיין, באזורים המערבים וצפון מערבים, יש מספרים הרבה יותר גבוהים מהאזור שלי, למשל, האזור שלי, למשל, היו 9 נדבקים בימים האחרונים, או נשארו 9 חולים אקטיביים, רק נדבק אחד חדש, ובמחוזות אחרים, הצפון מערבים יותר חלשים, עשרות לפעמים מאות נדבקים, אז אנחנו במצב טוב, חוץ מהבת שלי שפה לומדת, מאחוריי. הבת שלך בטח כבר בבית, כבר גם הרבה זמן. כל השלוש בנות שלי לומדות מהבית. אתם עכשיו לא בחופשת קיץ בעצם, נכון? לא, זה הרי מועדים אחרים, אז אנחנו לא בחופשת, חופשת הקיץ פה זה דצמבר, כי זה קיץ, דצמבר. אבל אנחנו כנראה נסגור את הרבעון הזה בלימודים מהבית, ואז הם יצאו לעוד שבועיים חופש, ורק אז הם יחזרו אולי לרבעון האחרון של השנה, באיזשהו מבנה מחוץ לבית, כי כרגע הם חיות בבית, פחות או יותר. כן, ברור, כן, כן, כמו כולם. גם פה בקנדה, את הילדים שלי גם היו חודשים בבית, והם עדיין בבית, ורק יחזרו לבית ספר בספטמבר. תגיד, אז תן לי רגע איזשהו סיכום כללי כזה, לא רק לגבי המצב באוסטרליה, אלא אם אתה יכול להיכנס קצת יותר ספציפית למצב של אולי הקהילה הישראלית, היהודים, האם יש חולים בקרב הישראלים, האם שמעת על מקרים? תעדכן אותי קצת. לא שמעתי על מקרים של ישראלים חולים פה, אני כן שמעתי על מקרים בודדים בקהילה היהודית, אני כן שמעתי על מה שנקרא התנהגות קצת בעייתית של גורמים בעיקר דתיים יהודים, באזורים היותר מאוכלסים של בשכונות היותר יהודיות, אני מזכיר קצת את ברוקלין או את בני ברק, שהממשלה לא הצליחה להכניס את ההסברה כמו שצריך,
ויכול שהם לא הבינו, או מה שראיתם אגב בתמונה, בווידאו זה ראש ממשלת ויקטוריה, דניאל אנדרוס. הוא כל יום עולה לשידור ואומר כמה חולים היו, ומה ההנחיות החדשות, וכמה אנשים נעצרו, וכמה אנשים קיבלו דברים כנס, ומה הצעדים החדשים של לתמוך כלכלית בעסקים ובאזרחים, וכן, ושיש תחנות ניידות שאתה יכול לעבור ולהיבדק, וזהו, אנחנו די רגועים פה, אני חושב, כרגע, אבל יש פתיק, העיפות מהתחושה הזאת של להיות בסגר הרבה מאוד שבועות, זה קשה. סך הכל אוסטרליה מתחילה לצאת. זה הגל השני. זה כן הגל השני, אבל הגל הראשון לא היה משמעותי כל כך, כלומר, אנחנו הסתכלנו על אוסטרליה בתור איזשהו מודל, אוסטרליה, ניו זילנד. ניו זילנד זה מקרה שונה לגמרי, אגב, מספר האוכלוסייה שם זה כמה מיליונים בודדים, אנחנו פה 24 מיליון, וצפיפות אוכלוסין גבוהה בתוך הערים, אבל נמוכה מחוץ אליו, ובניו זילנד צפיפות הערים צפיפות נמוכה, אבל בכל מקרה, כן, הגל הראשון היה הרבה יותר נמוך, לא היו יותר מאות מקרים ביום, ועכשיו זה היה גל השני די חזק, אבל כנראה בלמנו אותו, והוא גם היה יכול להימנע עם התנהגות יותר אחראית, סתם דוגמה, אחד השומרים שאמר על אנשים שבאו מחול במלונות, היה לו משעמם, אז הוא עבד בנוסף, אחרי שהוא נדבק כבר בקורונה ולא ידע את זה, עבד בנוסף כשליח של אוכל. Okay. ככה הופיץ את זה בכל העיר. Wow. יש פה ועדת חקירה לכל ההתנהגות של השומרים, ההתנהגות של הממשלה, היו פה פשלות אדירות שהיו יכולות למנוע את כל הסיפור הזה, וכבר יש דיבורים על תביעות נגד הממשלה, על הצורה שהם ניהלו את המשבר בחלק השני של הסגר. הבנתי. ומה הצפי בעצם, מה התוכנית, בוא נגיד, לשבועות הקרובים? סגר היה אמור להיות לשישה שבועות. שישה שבועות, ועכשיו אתה בשבוע השביעי, כלומר, העריכו אותו. העריכו אותו בעוד ארבעה שבועות, ואנחנו מקווים שהוא ירד למה שקורא stage 3 restrictions, עכשיו זה stage 4. שזה אומר שאפשר יותר לצאת ולהסתובב, ואנחנו לא יודעים, אנחנו מקווים. אם יגיע ל-50 מקרים ביום, אפשר יהיה להקל קצת בסגר בחלק מהמקומות. תגיד, רן, אני רואה שיש לך את התואר דוקטור, אבל אתה לא דוקטור לרפואה, נכון? ספר לי קצת על ההתמחות שלך. אז אני בוגר מזרח תיכון אוניברסיטת חיפה, ובוגר היסטוריה של ארצות הברית מאוניברסיטה העברית, אבל את הדוקטורט שלי עשיתי פה במונש, על תפוצת הישראלים באוסטרליה. וואו, נושא מעניין. סליחה על הרעש הזה. כן, ואני עכשיו בימים אלה מסיים את דוח שעדכני שפרסמתי בנושא, על בסיס סקר אוכלוסייה וסקר שסופר בקרב הישראלים והיהודים. באוניברסיטת מונש, אז אני מלמד גם באוניברסיטה על ישראל והמזרח תיכון. תן לי ככה כמה נתונים קרים במהירות, כמה ישראלים נמצאים כרגע, נמצאים היום באוסטרליה בעצם? חיים באוסטרליה? סדר גודל של בין 10,000 ל-15,000, כשהקהילה היהודית כולה מונה כ-120,000. אבל הסיפור הזה שהמספר שלהם קפץ מתחילת ה-21, קפץ פי 2. של הקהילה הישראלית, באמת? כן. איך אתה מסביר את זה? מה יש באוסטרליה שקורץ לישראלים? לרוב הישראלים רוצים לעבור לארצות הברית הרי. אלה שלא יכולים, או אלה שקוסם להם המקום הזה, והוא מקום מקסים. אורח חיים אחר, די קל למצוא עבודה, די קל להתאמך עד המדינה, וגם אין הגבלות, אם אתה מאגר כמשפחה, אז גם שני בני הזוג יכולים לעבוד. הייתה תקופה שזה היה מאוד אטרקטיבי פה, מחירים פה יזולים, המרחבים, היו הרבה יתרונות, אבל מה שאני רואה בעבודה שזה בעיקר זה היעד השלישי. מנסים קודם כל ארצות הברית, לא מצליחים, מנסים ארץ אנגלוסקסית אחרת כמו קנדה או בריטניה, וכשזה לא מצליח, אז אוסטרליה. טוב, אז רן, תודה רבה על העדכון, אני מקווה בוא נגיד שבפעם הבאה שאנחנו נדבר, אתם כבר לגמרי תצאו מהסגר, כי נראה לי שהבת שלך שמאחורה איבדה את זה לגמרי, ואבא שלה לא פחות. אז על הכיפק, תודה, תשמרו על עצמכם, תהיו בריאים, ונקווה שתצאו מזה כמה שיותר מהר. תודה רבה, אני מקווה לבוא לבקר בקנדה מתישהו. יאללה, אתה תמיד מוזמן. טוב, תהיו בריאים, רן, תודה רבה. תודה רבה. גם אתם. ביי ביי.